תעצור בחיפה, כך תוכל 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 תעצור בחיפה. אסור מצליח בתוך הדם, לא רוצה שתתפעי בי רק שישתגע. אוכלים חרסינה עם נורית לב. וואו, זה המקום לכלים היפים ביותר לאוכל המשובח. הפינה שלכם, נורית לב, והיום אנחנו נקדיש אותה לצלחת? כן, כן. בוא נבחר צלחת. Mm. שזה הצלחת הכי יפה שלי. אני רוצה להראות את הפורצלן בעולם, שנקרא מייסן. עכשיו, הצלחת הזו זה צלחת שכולה מאותרת בעבודת יד, שנעשית גם היום בדיוק בדיוק באותה צורה של עבודה. ממליצה אגב לבקר במוזיאון בעיר מייסן, שקרוב מאוד לדרזדן בגרמניה. הצלחת הזו שאתם רואים אותה, היא נעשתה בין השנים 1860 ל-1924. אי אפשר לבחור צלחת טובה יותר לאכול בה, נכון? רק לא לשים במדיח. זה קערה של סדר. וואו, אז איך בכל זאת מנקים אותה? ידנית. וכמה היא עולה? ידנית. הצלחת הזו עולה 1,200 שקלים. זול. ורגע, מה זה ידנית? צמר גפן? לא. עם ספוג. עם ספוג, מים וסבון. אבל לא לקרצף יותר מדי, ולא במדיח, כי אנחנו מסתכלים פה על צלחת עתיקה. ובכלל טיפ קטן, כל הכלים הישנים שקונים ומשתמשים בהם, לא לשים במדיח. המדיח מפוצץ גלזורות ישנות, ואז כל רוטב נספג ופתאום רואים פסים חומים. אז בכלל לא לשים במדיח כלים ישנים. נהדר. ואנחנו אצל נורית לב במרחוב מסדה מספר 36, זאת החנות של נורית. כאן היא אוספת את כל החרסינות הכי יפות בעיר, הכי שוות בעיר. אנחנו במדור כלי מטבח של כך תאכל חיפה, כך תאכל תעצור בחיפה, נורית. כך תאכל תעצור בחיפה. כך תאכל תעצור בחיפה, כלי מעולה פה.